שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת שופטים. כתוב בפרשה בפרק כ' כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם כי השם אלוקיך עמך המעלך מארץ מצרים. ישנם למעשה שני סוגי מלחמות, מלחמת רשות ומלחמת מצווה. מלחמת מצווה זו מלחמה שאתה כובש את גבולות ההבטחה, כמו יהושע בן נון, או שאם פותחים עליך במלחמה ואתה מגן על עצמך, זו מלחמת מצווה. מלחמת רשות, כשאתה רוצה לכבוש יותר ממה שיש לך, כמו מה שעשה למשל דוד המלך, הלך כבש בארם וכו' וכו'. יש הבדל עקרוני בין שניהם. מלחמת רשות, אפילו חתן מיום חופתו יוצא למלחמה, אין פטורים לאף אחד. מלחמת רשות, אומרת התורה, ישנם כמה שהם לא חייבים לצאת לקרב. יוצא הכרוז ואומר, מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, שישוב לביתו. מי שבנה בית ולא חנכו, ישוב לביתו. מי שנטע כרם ולא חיללו, ישוב לביתו. ובסוף מוסיף הכרוז, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. שלא יכניס פחד ללוחמים, תלך, אל תהיה פה. יש מחלוקת, מה זה הירא ורך הלבב? יש מי שאומר, הירא ורך הלבב כפשוטו, פשוט נתקף בבהלה, בפחד. הוא יכול להפיל את כל החיילים, לכן אל תצא למלחמה. רבי יוסי הגלילי אומר לו, הירא מהעבירות שבידו. וחז"ל נותנים דוגמה. איזה עבירה שבידו? הייתי אומר, אולי מחלל שבת, או לא מניח תפילין. הוא אומר, לא, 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 לא. הוא מניח תפילין. אם הוא דיבר בין הנחת תפילין של יד לתפילין של ראש, זו מספיק עבירה שלא יצא למלחמה. שמא הוא לא יעמוד לו הזכות, והוא ייפול במלחמה. ואנחנו שומעים את זה ואומרים, זה לא יאומן. הוא מניח תפילין, אז הוא דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. מה הסיפור? זה הירא מעבירות שבידו. ומסבירים חז"ל, אומר כן, התפילין של יד הם מסמלות את הדבר הגשמי, המוחשי. התפילין של ראש מסמלות את הדבר המחשבתי, זה הרוחני. מי שמנתק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, זאת אומרת אדם שאומר, אני מנצח לא בזכות הקדוש ברוך הוא, אני מנצח בזכות הטנקים שיש לי, בזכות הנשק שיש לי. אדם כזה לא יעזרו לו משמיים. לכן הוא אומר, מי שמדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, זאת אומרת שהוא סומך רק על כוחי ועוצם ידי, ולא על עזרה של הקדוש ברוך הוא שישוב לביתו, כי זה לא יעמוד בפניו, יש לו חטא. לכן הוא אמר, המדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. כמה חשוב לדעת, לחבר את כל מה שקורה בחיים שלנו, שכל דבר שנראה לנו, כן, זה בזכות כוחי ועוצם ידי, בזכות החוכמה שלי, בזכות הרכב שלי, בזכות הנשק שלי, הכל בזכותו של הקדוש ברוך הוא. הוא עזר לך שגם את הכלי הזה שיעזור לך. אם נדע לחבר את הכל ביחד, ניצחנו במלחמה. שבת שלום ומבורך.